פרק ה. וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, מזכר עד נקבה תשלחו, אל מחוץ למחנה תשלחום, ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם. ויעשו כן בני ישראל, וישלחו אותם אל מחוץ למחנה, כאשר דיבר אדוני אל משה, כן עשו בני ישראל. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, איש או אישה כי יעשו מכל חטות האדם, למעול מעל באדוני, ואשמה הנפש ההיא. והתבדו את חטאתם אשר עשו, והשיב את אשמו בראשו, וחמישיתו יוסף עליו, ונתן לאשר אשם לו. ואם אין לאיש גואל להשיב האשם אליו, האשם המושב לאדוני לכהן, מלבד אל הכיפורים אשר יכפר בו עליו. וכל תרומה לכל קודשי בני ישראל אשר יקריבו לכהן לא יהיה. ואיש את קודשיו לא יהיו, איש אשר ייתן לכהן לא יהיה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש איש כי תסתה אשתו ומעלה ומעל, ושכב איש אותה שכבת זרע, ונעלם מעיני אישה, ונסתרה והיא נטמאה, ועד אין בה, והיא לא נתפסה, ועבר עליו רוח קנאה, וקנא את אשתו והיא נטמאה, או עבר עליו רוח קנאה וקנא את אשתו והיא לא נטמאה. והביא האיש את אשתו אל הכהן, והביא את קורבנה עליה, עשירית האפה קמח שעורים, לא יצוק עליו שמן, ולא ייתן עליו לבונה, כי מנחת קנאות היא, מנחת זיכרון, מזכרת עוון. והקריב אותה הכהן, והעמידה לפני אדוני, ולקח הכהן מים קדושים בכלי חרס, ומן העפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ייקח הכהן ונתן אל המים. והעמיד הכהן את האישה לפני אדוני, ופרע את ראש האישה, ונתן על כפיה את מנחת הזיכרון, מנחת קנאות היא, וביד הכהן יהיו מי המרים המערערים. והשביע אותה הכהן ואמר אל האישה, אם לא שכב איש אותך, ואם לא סטית טומאה תחת אישך, הנקי ממי המרים המערערים האלה. ואת כי סטית תחת אישך, וכי נטמאת, וייתן איש בך את שכבתו מבלעדי אישך. והשביע הכהן את האישה בשבועת האלה, ואמר הכהן לאישה, ייתן אדוני אותך לאלה ולשבועה בתוך עמך, בתת אדוני את ירחך נופלת ואת בטנך צבא. ובאו המים המערערים האלה במעייך, לצבות בטן ולנפיל ירך, ואמרה האישה אמן אמן. וכתב את העלות האלה הכהן בספר, ומחה אל מי המרים. והשקע את האישה את מי המרים המערערים, ובה המים המערערים למרים. ולקח הכהן מיד האישה את מנחת הקנאות, והניף את המנחה לפני אדוני, והקריב אותה אל המזבח. וקמץ הכהן מן המנחה את אסכרתה, והקטיר המזבחה, ואחר ישקה את האישה את המים. והשקע את המים, והייתה, אם נטמאה ותמעול מעל באישה, ובה המים המערערים למרים, וצוותה ותנה, ונפלה ירחה, והייתה האישה לאלה בקרב עמה. ואם לא נטמאה האישה, וטהורה היא, וניקתה ונזרעה זרע. זאת תורת הקנאות אשר תשתה אישה תחת אישה ונטמאה. או איש אשר תעבור עליו רוח קנאה, וקנא את אשתו, והעמיד את האישה לפני אדוני, ועשה לה הכהן את כל התורה הזאת,
וניקה האיש מעוון, והאישה ההיא תישא את עוונה.